בפה ורצון לזוז. הילד שפתח אותה גמר באשפוז, ששול כתר לא ידע איך לשלוט באינטרוז. היא בוערת, צורפת, הורגת לה ברותחת, מהנדסת, תגידית, תזיזי פיזית, התחת פרובוקטיבית, אימפולסיבית עם אחלה עכוז. מילים גדולות קשות עליי, שקט יאללה לזוז. כולי מתרגש, הלב דופק לי בחזה, איך אני משתבש. השילוב SOS מתפלל פה לנס. היא לא יודעת לנהוג אבל קבלו את הרפר. היא לא מותחת, מנופחת, מנתחת התחת, מתחת לכפות רגליה האדמה פה רותחת. יש טרור, אבטלה ושחיתות בממשלה, אבל את מי זה מעניין שהיא פותחת כמו שלה? כאילו שמו לה סחוג, זה שורף וכואב אז יאללה תני בריקוד. בלי להתבייש בואי תזיזי אם יש, תנערי צובבי כי בוערת שמש. תחצום מצונמי ואני פה גולש, נצמדה ונתבע אותי אז תזמינו חובש. זה לא סיפור מהתחת, זה סיפור אמיתי, היום על פי הטבעת הזאת